בוקר טוב לכולם, אנחנו בחובת הלבבות שער הביטחון. אדם הבוטח באושר הרב שיש לו, ומתוך כך הוא מרשה לעצמו להתנהג בזלזול לכל הסובבים אותו, האושר שלו יילקח ממנו, כמו שנאמר, עשיר ישכב ולא יאסף, עיניו פקח ועינינו. לפעמים, שלמה המלך אומר, עשיר ידבר עזות. אדם שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בכסף, פעמים שהוא מדבר קצת בצורה מזלזלת לאחרים. הוא חושב שבגלל שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בכסף, הוא מעל כולם, הוא יכול לדבר איך שהוא רוצה. ועל זה אומר, או לעשות כל מיני פעולות שאחרים לא מרשים לעצמם לעשות. עשיר ישכב ולא יאסף, עיניו פקח ועינינו. חובת הלבבות פה מאוד מאוד קשוח בעניין הזה של אדם שבוטח בזולת השם. הוא נותן לזה דוגמאות נוספות, ואחד מהדוגמאות זה עשירות. אדם שיש לו כסף, הוא מרגיש שהוא יכול, מה הוא צריך את הקדוש ברוך הוא כביכול? הוא שוכח ממנו. מה אני צריך? אוכל, יש לי כסף. בריאות, יש רופא. זה, יש את זה, יש את זה. הכסף זה המשען שלו. ועל זה אומר, פעמים רבות נמצא שאדם שוכב בלילה, כשהוא עדיין נחשב עשיר, ובין לילה מאבד את אושרו. אנשים לא מבינים כמה קל לאבד את הכסף. אני לא רוצה לתת דוגמאות כדי לא לתת רעיונות לאנשים, אבל מס הכנסה, השתבח שמו לעד, חס ושלום, חס ושלום, טעות קטנה שבן אדם עושה, או שהאושר נלקח ממנו, או שהוא לא תהיה לו אפשרות ליהנות מהאושר שלו. מחלה חס ושלום, כל מיני דברים כאלה, יש לו מלא כסף, אבל הוא יושב על כיסא גלגלים פשוט. אסור לעולם להתגאות בכסף שהקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם. במה זה בא לידי ביטוי? ובא לידי ביטוי בענווה שהוא מתנהג כלפי אנשים. וזה, אם אני לא סומך על הכסף שלי, אז על מי יש לי להישען? רק על בורא עולם. נקודה מאוד חשובה, הוא אומר לחובת הלבבות, לפעמים כל העושר נלקח ממנו ועובר ליד אחרים. כל הכסף שלו, פתאום בא איזה רשע, חס ושלום, מוקץ אותו, ולכן אומר שלמה המלך, אל תיגע להעשיר מבינתך חדל. אל תיגע לעשיר, אל תתייגע להיות עשיר, תתייגע כדי להתפרנס, מבינתך חדל. לפעמים השכל שלנו אומר, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה, בוא נעשה את זה, מבינתך חדל. אל תסמוך על הדברים האלה, תסמוך רק על בורא עולם. לא נאמר אל תיגע לעשיר, להתעשר, אלא לעשיר, שלפעמים אדם מתייגע ובסופו של דבר אחרים מתעשרים. ועוד אמר שלמה בחוכמתו, תעיף עיניך בו ועינינו, בינינו. מה זה כסף? זה שטרות שמשכנעים בני אדם לעשות דברים שביקשת. בני אדם יכולים לעזור לך. בני אדם יכולים לתת לך. אין בעולם אף אחד שיכול לעזור לך. לכן, וזה אחד המבחנים שחשוב לי להעביר את המסר הזה. הרבה אנשים רוצים כסף. והרבה. וזה בסדר גמור. זה מביא נוחות לאדם. לא מביא עושר, מביא נוחות. כסף מביא נוחות. בית יפה, בגדים נעים, כלים נעים, מרחיבים דעתו של אדם. זה מבין נוחות. אבל יש מבחן שאדם לא מבין. היום, כשאתה בן אדם פשוט, שאין לו הרבה מה לאכול, אינך נשואות לקדוש ברוך הוא. כל בוקר אתה קם, מסתכל במקרר, אתה צריך מטרנה, אתה צריך חלב. אינך נשואות להשם יתברך. השם אוהב את זה. לכתך אחריי במדבר, ברץ לא זרוע. עם ישראל הלך אחרי 40 שנה, מה? שכל יום היו נושאים עיניים לקדוש ברוך הוא שהוריד להם מן. הקדוש ברוך הוא ייתן לך כסף, אתה תשכח אותו. סיכוי מאוד גדול, אנשים לא מאמינים לי שאני אומר את זה. סיכוי מאוד גדול שכשיש לך 100 מיליון דולר בחשבון הבנק, שאתה תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, היה נעים, היה לי באמת כיף איתך, אבל אני כבר מסתדר. חס ושלום, זה דרך הטבע. לכן, אומר חובת הלבבות, לעולם, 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 אל תבטח באושריך, ואם לא תבטח באושריך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך עשירות, כי זה לא יקלקל אותך. אתה רוצה כסף? תוכיח לי שזה לא יקלקל אותך. גאווה ולשכוח את השם. בין תשכח את השם אלוהיך, ורם לבבך ושכחת את השם אלוהיך. לכן, בכל פעם שיש לאדם סכום כסף, יש לך כסף למחר, יש לך כסף לעוד שבוע, אל תבטח בכסף שלך, תבטח רק באחד. השם יעזור לי, השם ייתן לי אוכל מחר, השם ייתן לי דברים טובים למחר, השם ישמור
על מה שיש לי, כי מה שיש לי זה באמת לא שלי. יום טוב ומבורך לכולם.